הבאים. שלום. שלום. מעניינים. היי, בהצלחה. אמן. יאללה, בואו נעבור לסלון. במבט ראשון מדובר בשני זוגות צעירים ופוטוגנים שנפגשים לערב פיצה. אבל כשלפריים מגיחים כיסא הגלגלים והקביים, מבינים שהסיפור מורכב הרבה יותר. תספרו לי על הפגישה הראשונה שלכם. במשך שבועיים הייתי מורדם ומונשם. אז שאירו אותי, אתה רואה שאני לא מזיז שום דבר בגוף, לא מרגיש שום דבר בגוף, לא צריך לגרד באף. עם זונדה מחוברת, אוכל דרך צינורות. דבר ראשון באמת שביקשתי שנועם יבוא. חייב להגיד שאני מאוד התרגשתי, ובשבילי לחזור לבית חולים למחלקות האלה עם כל הצפצופים וכל החוטים וכל הרעשים, זה גם מחזיר אותי אחורה לימים שאני זוכר כשהתעוררתי בבית חולים. ואני גם יודע מה זה, אני יודע מה זה לשכב שם. נועם גרשוני, טייס מסוק רב, נפצע קשה בהתנגשות מסוקים במלחמת לבנון השנייה. אילי חיות נפצע אנוש בטירונות מגלן, כאשר מפקדו הורה לו לקפוץ מהמר לתוך שיח קוצני כחלק ממסורת היחידה. מהרגע הראשון, נועם היה שם לצידו. אני זוכר שהוא חייך עם כל הכאבים. זוכר את האור שהיה לו בעיניים, שזה תפס אותי מהרגע הראשון. מאוד מאוד התרגשתי שהוא בא, ואני חושב שזה החזיר לי באמת, שהוא אומר את האור הזה, זה באמת לראות אותו, זה משהו שאתה, זה סוג של הערצה. נועה בן 39, אילאי רק בן 24, גדלו במקומות שונים בארץ ולא היו אמורים להיפגש, אלא שהגורל רצה אחרת. הייתי בן 14, פותח טלוויזיה ורואה את נועם בגמר של האולימפיאדה. ראיתי בו מודל לחיקוי, אבל משהו רחוק מאוד ממני. כן. ובראה שנפצעת, אני חושב ששם הרגשתי שפה הקליק יבוא. את רואה אותו עכשיו, כאילו, זה שמיים וארץ, זה בן אדם אחר לגמרי. גם אז הוא שאל אותי כל מיני שאלות, ואני כזה שואל עצמי בראש, בוא נע, אתה קופץ, מה זה רחוק, אני הלוואי שזה... מה הוא שאל? שאלתי לשחק טניס ביחד, שאני רואה אותו שוכב, לא, בקושי מזיז את הפה, כאילו. מה אתה מדבר איתי עכשיו על טניס, כאילו, באיזה סרט אתה חי? מדליית זהב לישראל, נועם גרשוני. גרשוני ייזכר כמי שהביא את ישראל להישגים חסרי תקדים בספורט הפאראלימפי, והשיא הגיע כשזכה במדליית זהב באולימפיאדת לונדון. הוא הבטיח לי שנשחק טניס ביחד, ש... וקיימתי, בוא. וואה! טוב, אילאי. טוב. לפני שנה אילאי הגיע אל מגרש הטניס בבית הלוחם. מהרגע הראשון היה ברור שנולד כוכב חדש לנבחרת הטניס. תנועה טובה, חיפוי טוב, כניסה טובה אילאי. כל הזמן תנועה, זה טוב מאוד. לומד כל יום הרבה הרבה דברים חדשים, כל יום משתפר והולך ונהיה יותר טוב, גם ברמה הפיזית, גם ברמה מנטלית. For the team from Israel. לפני חודשיים אילאי כבר טס עם נועם והנבחרת לחצי גמר אליפות העולם באיסטנבול. ובהמשך, העפיל הגמר בתחרות בפורטוגל. פשוט מה-DNA של שחקני נבחרת, אין מה להגיד. עשינו את הטקס חניכה, שפכנו עליו את הדלי מים. שבסוף התגלה ונהיה כת חרס, שנשבר. אבל הדרך לטניס עברה דווקא בבריכת השחייה. אחת, שתיים, שלוש. מאוד מאוד נמנעתי מלעשות ספורט בכיסא. כאילו זה משהו שבבריכה אתה שוחה ולא, נכות, בסדר, שחיתי לפני, שחיתי זה, אולי בלי הרגליים. התפיסה הרבה פעמים בחברה זה שמישהו שעל כיסא גלגלים לא יכול לעשות דברים, כי הוא על כיסא גלגלים. ואז לחשוב שאתה, אם אתה תשב על כיסא גלגלים ואתה עושה ספורט, זה בעצם שם אותך באיזושהי קטגוריה כזו. אתה גם חווית את הבושה בכיסא? אני בפעם השלישית או הרביעית שקילחו אותי בתל השומר, אז עוד הייתי רק על מיטה, בשכיבה, העבירו אותי לאלונקה וקילחו אותי. אמרתי, בוא נעזר, אני פה שלושה ימים, כמה אנשים ראו אותי ערום, זה די מטורף. בשלב הזה אמרתי לעצמי שאני מוותר על הבושה. במגרש הטניס, נועם ואילה הם מנהלים זוגיות יציבה,
אבל במגרש הביתי כל אחד מהם משקיע בזוגיות משלו. איך הכרתם בעצם? חברה. חברה משותף, תכירה בינינו. ומה היא אמרה לך? באמת, מה היא אמרה לך? וואי, אני חייבת להכיר לך מישהו. אין, אין, אין. כאילו, יש לי הרגשה שאתם תהיו ממש מתאימים. יכול שאת מכירה אותו וזה, אני כזה... לא. לא. טוב, הוא דמות, הוא דמות. אני כזה, אוקיי, סבבה. וזהו. ואז תוך כמה זמן אתם מבינים שזה זה? שנתיים. כן, אחרי שנתיים זה נהיה רציני. לקח לנו איזה שנתיים לפצח את הנוסחה. לפני שנה נועם וענבל עברו לגור יחד במרכז תל אביב, ושלוש פעמים בשבוע הם מתאמנים בסלון ביתם. באשר לזוגיות של אילאי, הוא ונויה הכירו עוד לפני הפציעה בשנת השירות. הם ניהלו קשר קצר, נפרדו, אבל חזרו להיות יחד כשהגיע לבית החולים. אתה מגיע הרבה, אתה מגיע הרבה, כאילו אתה יוצאת הרבה מהצבא, ומביאה סושי ואוכל ודברים וזה כל הזמן. הכתובת שלי בכיסו זה היה בניין שיקום תל השומר. עצם זה שנכחתי שם, הבנתי ששם אני רוצה להיות, שאיתו אני רוצה להיות. והנה אנחנו כאן. מאז חלפו ארבע שנים בהן התמודדו יחד עם המורכבות שמביאה איתה הפציעה. לחיות חיים זוגיים ביחד ולחיות את החיים ביחד ושתשתחרר או מקווה שבקרוב. החלומות שלנו זה לפרוץ את המחסמים הקטנים. והנה אנחנו אחרי פעם ראשונה שטסנו לחול ביחד והיה מצוין. אז איפה זה נגיד קשה? תראי, פשוט יש דברים שנגיד, אני ממש אוהבת לטייל. אז כזה, הייתי שמחה שהיינו יכולים לעשות איזה טרק ביחד מתישהו. אבל זה לא יכול לקרות, אז אנחנו כזה נחווה את הטבע ביחד בדרכים אחרות. החיים הם מה זה הרבה יותר פשוטים, כאילו, מהצד לבן אדם שאין לו מגבלות ורואה מישהו עם מגבלה, נגיד, רואה מישהו על כיסא גלגלים, עיוור עם כלב נחייה, מישהו על קביים או קטועים, בוא נדבר על הפציעות הקשות, אז מהצד זה נראה, וואי, איזה חיים מאתגרים יש להם, אבל בסוף בן אדם הוא מכלול של יתרונות וחסרונות, אז ברור שיש לנו מגבלה פיזית ניכרת, שרואים אותה מיד, אבל יש לנו הרבה דברים אחרים, שאומנם לא רואים מיד, אבל... בסוף... מקיבים אותנו ומוסיפים לנו גם. נגיד, הטעם הקולינרי שלו... בעיני הרבה יותר מקביל בכל דבר. אף אחד לא אמר לך, נויה, את בחורה צעירה, חכמה, כל החיים לפנייך. בשביל מה? אני חושבת שברגע שמכירים את אילאי, אז מבינים שיש בו הרבה מעבר לפציעה. והנחישות של אילאי והמוטיבציה שלו להמשיך ולהתקדם ולא לתת לשום דבר להפריע לו בדרך, ואז זה מתגמד, ואז זה כאילו מין עובר הלאה. יש אנשים ששואלים שאלות מאוד חודרניות וששואלים שאלות מאוד פולשניות. אין לנו בעיה, נראה לי, לענות על שאלות, חוץ מלכם. מה בתים? ברחוב? כן. אני חושבת שאנחנו לומדים לסנן, אתה מרגיש? אתה לא רואה את המבטים? לא שם על זה דגש יותר מדי, כאילו, הכל בסדר, כאילו, אני חושב שבכללי על אדם עם נכות או עם מגבלה או כיסא, אז ישר רואים איזה מסכן הוא, או בטח איזה חיים קשים יש לו, וזה ממש לא ככה. ואני יכול להגיד לך היום, אחרי כמה שנים טובות, זה די מצחיק אותי, אני חייב להגיד, שזה מה שהם חושבים, אני אומר, אתם מסתכלים עליי, חושבים שאני מסכן, כאילו? אתם יודעים איך אני חי? איך החיים שלי נראים, כאילו? הוא שחט לגמרי. לא, אני מסתכל עליכם, אני מרחם עליכם, באיזה שטויות אתם מתעסקים. אנשים מודאגים וזה, מתעסקים באמת בדברים דבילים. נועם בלי המגבלה, הוא לא היה הנועם שאני מכירה היום. אני אוהבת את הנועם שיש לי היום. אני לא רוצה נועם אחר. זה לא ששואלים אותה מה את עושה איתו. שואלים אותי, כאילו, תגיד, מה היא עושה איתך? היית בעצם אלוף הארץ בריצת ערי, נכון? כן, אלוף ישראל בראשונה זה היה לטפס את צוק מנרה. זה לא שובר את הלב כזה שיש מתחת הטלוויזיה את התמונה הזאת, שאתה כל הזמן יכול לראות אותך רץ? לא. לא? לא. יש לאן לשוף. אחד, אפ, אפ, גובה, גובה. ממש מפרקים כל שלב בהליכה ומלמדים אותו לשלוט על כל שלב בהליכה. כל יום
יום 4 שעות, זה בעצם הזמן שאנחנו פה, ויש לו עוד תוכנית ביתית של עוד סדר גודל של בין שעתיים ל-4 ביום, תלוי איך זה משתלב עם הטניס. ואני רואה כמה זה קשה, אני אומרת, 4 שעות כאלה זה קריאת ים סוף בגדול. גם מדובר במכונה ולא בבן אדם רגיל. כל יום פורצים גבולות כל הזמן, זה כל הזמן אתה מתקדם, כל הזמן אתה... עובדים מאוד מאוד קשה. החלום הוא ללכת? חלום, חלום לרוץ. ושתיים, אחד, אפ, רגל, חזק, חזק, יופי. אוקיי, אז המכשיר הזה יודע להוריד מהמשקל גוף בזמן שאתה נמצא על המסילה. זה מאוד עוזר בלימוד הליכה. כמו באוויר, אתה כמו... כמו הליכת ירח, כאילו הולך בחלל. אתה יודע, הנה שדיברת ואמרת איזה כבוד זה לייצג את המדינה. לא יכולתי שלא לחשוב, אתה יודע, בסוף, מה שקרה לך זה בגלל התרבות האיומה שיש בצהל. במקום לכעוס על המדינה, אתה אומר, אני מבחינתי זאת גאווה לייצג אותה. בהתחלה כן היה לי כעס על כל מה שקרה ועל כל האירוע. אני חושב שמהר מאוד ניתבתי את זה לדברים חיוביים ודברים שאפשר ללמוד מזה, ואני בעיקר היום, נגיד שאני הרבה בצבא ומרצה בצבא ומדבר הרבה, בעיקר בשביל למנוע את התאונת אימונים המיותרת הבאה. אילי מקפיד להגיע לפחות פעם בשבוע להרצות לפני חיילי צה"ל. לספר לך משהו יותר מהר ממקור ראשון על הפציעה שנגרמה לו בגלל הרשלנות הקשה של מפקדיו, והזמן שנדרש להם להבין את חומרת הפציעה ולפנותו באמבולנס. למנוע את המקרה הבא בעיקר, זה מה שחשוב לי, באמת עכשיו זה בעיליים שלכם. נוי בת הזוג שלו קצינה בצה"ל, מפקדת בעצמה על טירונים, ומבינה אולי יותר מכולם את גודל האחריות. הפקודות שלי יודעות טוב טוב את המשפט שאילי אמר פה בהרצאה, מקסימום הזמנת האמבולנס. שם אני משתדלת להחמיר, בסוף זה חלק ממני, הסיפור של אילי. זה חלק מהמפקדת שאני, זה חלק מהבן אדם שאני, זה חלק מהחיים שלי. אני שמחה שזה משפיע עליי. אני שמחה שאני יודעת להסתכל על הדברים בצורה כזאת, ואני מקווה שאני תמיד אצליח להסתכל על זה ככה. למרות האסון שנחת עליהם בגיל צעיר, נועם ואילי לא הרימו ידיים. שלי. הם לא מתקרבנים ולא מתמסכנים. שניהם מוכיחים שעם כוח רצון ונחישות ועם בת זוג תומכת, אפשר לכבוש את העולם ולנצח. גם על כיסא גלגלים. אחרתי גם שהחיים שלי ראו טוב, ואני חייב בוחר מי יהיו החברים שלי ומי הסביבה שמקיפה אותי. ויש לי, אני מרגיש שיש לי את הזכות לבחור הרבה הרבה בחירות שלא בהכרח הייתי עושה לפני זה. התחלתי את החיים מחדש ו... אני חושב שהחיים האלה לא פחות טובים מהחיים הקודמים שהיו לי. אני אוהב את החיים שלי היום, יודע ליהנות מהם יותר מפעם. יש לי את המגבלות שלי, כמו שלכל אחד יש את המגבלות שלו, כן? שלנו זה מגבלה פיזית שרואים, ברגע הראשון אתה רואה את המגבלה הפיזית שלנו. לאנשים יש מגבלות הרבה יותר חמורות מלי ולאילי ביחד. יש מחשבה כזאת, ביום מן הימים תביאו ילדים לסיטואציה הזאת? מדמיינים את זה? כן. לגמרי. אבל חושבים, נגיד, אם זה יהיה מאתגר או שזה... ברור שזה יהיה מאתגר. כאילו... פיזית, כן. יהיו אתגרים, יהיו קשיים, מעבר לזוג רגיל שמגדל ילדים, ואנחנו נעמוד בהם, ונצלח אותם. כן. ונלמד לעקוף אותם, כמו כל... נעמי, אסוף צעצועים על הכיסא גלגלים.